וכעת אנחנו עוברים להרצאתו של רועי פורט על קורות הסקר בצוקי ים המלח בשנות 2000. רועי החל את דרכו במכללת כנרת, משם הוא הגיע לכאן ולמד תואר ראשון בלימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה במסגרת המחלקה שלנו, סיים את התואר הזה, עבר לאוניברסיטה העברית, ובמסגרת האוניברסיטה העברית הוא כתב עבודת MA שהסקר הזה שימש כבסיס הנתונים העיקרי עבור עבודה זו, בהנחלתו של פרופסור חנן אשל, זיכרונו לברכה, גם מטעמנו, ופרופסור עמוס פוגל מטעם האוניברסיטה העברית. ואת רועי אנחנו מכירים בעיקר בזכות עבודתו במדבר יהודה ובזכות עבודתו בהריון בשנים האחרונות במשלחת של אודנציה, זיכרונו לברכה. הוא גם חתום על הכרך הראשון של חפירות הריון, ואנחנו מקווים לראות אותו ממשיך לתואר השלישי, אולי כאן במוסד שלנו. אז רועי, בבקשה. נכסי תרבות, עליהם מושתת בין היתר תרבות. הביא לאורך התקופות, קם לו בארץ דור ידיעת ארץ, בעל להט, לא תמיד מוסבר, שאין לו גבולות מכל סוג שהוא. להט לדעת, לשאול, ללמוד, ובעיקר להתמסר לכל מה שהארץ הזו מספרת. ועוד יותר מכך, למה שהיא מסתירה. אותה שאיפה כמעט תחושנית לחדור אל בטן האדמה ולהזדחל בה כדי לגלות את צפונותיה, תכונה שזר לא הבין, היא בין היתר זו שהניעה את הצעירים הישראלים בשנות ה-60, והיא זו מניעה את צעירי המלחם מרגע הקמתו. יחד עם זאת, הדברים לא היו מתרחשים ללא דמויות מפתח ייחודיות שהניעו תהליכים בכוח אופיים וכישרונם וחיברו אנשים. כאלו היו חוקרי הדור הקודם, אהרוני, פרדון וידין, וכאלה הם מורינו וחברינו בדור הביניים, חנן אשל ז"ל ועמוס פרוקין, אשר יזמו והניעו את הסקר בשנות ה-2000, בו ניגע בהמשך. אנחנו בני דור הצעיר, ילדי המלחם וסטודנטים, צמחנו מתוך כל אלה, יחד כמובן עם המטען שהביא כל אחד מהבית. מגוון אנושי של הדור הצעיר רב מאוד, אך המשותף לכולנו אהבת הארץ והטבע, תאוות הדעת ומשיכה בית נשלטת אל תאומות הנחקר, אל המפגש הייחודי בתנאי שדה קיצוניים ואירועים היסטוריים קיצוניים. בעבר שלי להעיד על העיסה אציין כי מעבר ליכולות הגבוהות, מתאפיין דור חוקרי המערות הצעיר ביסודיות ואחריות מרשימים לצד עוז רוח ואש בוערת. וסליחה על הפתוס, שפתאום נמשיך עכשיו. בהרצאה הזו עוסק אם כן בפן האנושי הזה של חוקרים הנושאים בעול, שמהם היו שותפים בנושא כראשות ה-2000, ובעיקר בדור הביניים הצעיר, דור החוקרים הצעיר היפה שגדל כאן בארץ, אשר במו ידיו כותב את קורותיה, קורותינו, ובמילותיו הקולות של אלתרמן שלפניכם, וישבה שם עדת נערים בני גלישאים, חשופי מרפקים בברך, הם הקשיבו הקשב ואחרי שהושיבו בשיחה דבר ויכוח. לפניהם עלי רגל של אש, מדורה חגה נעה ברוח. את העול הפשוט כעפר הם נסעו ליבט אחורה, לא דקה לפניהם השופר, לא נוטף כל קודם ולחורף. מה נשאיר עליהם, מה נשאיר, הם עושים זאת יפה מאיתנו, בעצמם הם כותבים להם שיר ואפילו ספרים כבר נותנו. תודה
במבט לאחור על עשור במחצה מתחילתו של סקר מערות במצוק העתקים, נראה שאף הוא תוצר של כל מה שהוזכר. קדמה לסקר זה בחינה מקדימה פשוטה שעשו חנן ועמוס של תולדות מחקר המערות במצוק העתקים של אורך ים המלח, שבמוקד העניין הזה היה מערות המפלט ממעל בר כוכבא. הם הגיעו להבנה כי ישנם אזורים שלא נזכרו ונחקרו בשיטתיות, וכי מבחינה גיאוגרפית היסטורית אין סיבה נראית לעין שלא יהיו גם בהם מערות מפלט. האזור העיקרי שסומן הוא מרחב מצוק העתקים שמצפון לעמל. מסקנה אם כן, צריך לגייס צוות מתאים ולצאת לעבודה. על פי רוב מלאכת הגיוס של אנשים טובים היא גם פשוט, אך במקרה של מחקר מערות, החבר'ה פשוט באים ורק צריך לבחור. הנה בשנת 2001 זכיתי להצטרף ומיד לקפוץ למים, או נכון יותר, אל מצוקי המדבר הלוהי. יצאנו נערי המלחם בטרמפים, באוטובוסים, ברגל, עולים ויורדים במצוק. פליטים נכנסו לשטח בסוברו, החבות שהיה לנו חלקה בבר אילן, שהוסיף ונחבט, עבד אצלנו קשה, כמו ג'יפ לכל דבר, עד שנדם. וברך המלחם של עמוס, ובלגע המחלקה לגיאוגרפיה, באוניברסיטה העברית, שגם הם סבדו. בקיצור, הגענו לשטח, והעבודה החלה. זו כללה בין היתר תצפיות וצילומים של המצוקים, מעבר לתצלומי אוויר של מוטלה, באמת, שכולי עבודה מעולה. סימון על מפות ותצלומי אוויר אלכסוניים, את הנקודות שאותרו. העיקר היה סקר רגלי שיטתי של הרצועה המצוקית, לעתים לאורך מפלסי גובה שונים ולעתים משני צידי ערוץ, כאשר מכוונים אחד את השני. הופתענו להבין עד כמה מצוק העתקים שמרחוק נראה רציף ובלתי אוויר ובפועל מדורג ושבור, וניתן להבירות ברוחבו ולעתים בקו גובה לאורך התצורות הגיאולוגיות ולעתים על שלוחות סכין ורוצים תלולים בהסתקים. עבודה על קטעים מצוק הנחיים דרשה הבחינה ולימוד מקדים של המצוק, בהמשך גלישה או טיפוס במקומות חשודות שאותרו תוך כיוון של תצפיתן או מתצלום של כך ממול כאן, דוגמה של המערה במפל חלקדם, המפל הגדול עם סובי כינונים, וכאן נחל האורבות, חלק מהדברים ראינו, וכאן החיקם בנחל שפן, המים זורמים מאחוריו. מעבר מיפוי, עבודה תסקת כללה תיעוד מפורט של דבר הנושאים הנוגעים אל המערות בשטח שנזכר, עבודה במערות כללה כמובן, כמו שעמוס הזכיר ואחרים, את מיפויין של המערות של החלל, כפי שעושים כאן בועז ומיקה וברק, פה מימין, כמובן תיעוד בצילום של החלל של אזור הפתח. מעבר למיפוי ביצענו במערות שירתו סקר רב-תחומי שכלל תיעוד שרידים ארכיאולוגיים מסוג הפן הגיאולוגי והגיאומורפולוגי, וכן תיעוד אלמנטים זואולוגיים ובוטניים. בפועל הסקר בראשית שנות 2000 הובל על ידי בפן הארכיאולוגי ועל ידי חברי מסורים שהוזכר בפן הגיאולוגי כחלק מעבודת הדוקטור. עמוס כמובן ידע את עבודות הסקר והמחקר מכל הבחינות. מי שלא מזכיר כי מתבוננים על עמוס במהלך עבודה במערות, קשה באמת לדעת איזה תחום הם מתעניין במיוחד. עמוס פשוט מתעניין בכל, בשיא הרצינות והסבלנות והשקט. כמובן בכל הנושאים הספלאולוגיים, ביולוגיים, אבל גם בארכיאולוגיה לתקופותיה, מבעלי החיים והצמחים, מגדול ועד קטן. ולפעמים ניתן בכלל לחשוב שהוא בעצם במקצועות צלם מערות שיכול להעמיד שעות את הימים בעמדות דגמון שונות עד שהתמונה תצא מוצלחת או שהילדים נשארו. המנוע והמלווה של הפן הארכיאולוגי בעיקר בנוגע לתקופת בר כוכבא היה כמובן מורנו חנן אשל. חנן הדליק אותנו בהתלהבות הילדותית התאומית שלו, התייצב ונרגש בשטח עם כל גילוי. לכתו של חנן בטרם עת הותיר החלל גדול. חנן שחונכנו לראות עולם מלא בתוך החללים של המערות, ובכלל המשכנו בדרכו ומשתדלים ללבות את ההתרגשות שטבע בנו חנן. כשהגענו בסקר לעבודה באזור נחל הרוגות, הצטרף אלינו חברנו אורי, שהוביל במקצוענות המחקר תקופות הקדומות, ובראשם תקופה חלקוליטית. הופתענו יחד לגלות כמה דומים דפוסי המפלט במערות בין תקופת בר כוכבא לתקופה החלקוליטית, ועד כמה מהוות המערות תלויות במצוק, מעבדה מעולה למחקר תופעות קיצוניות כאלה. בשנת 2006 ואילך לקח אורי את הובלתו של סקר מערות ברחבי המדבר, יחד עם בועז, מיקה ואחרים, מחקר שממשיך כאמור גם בימים אלו. סקר מצוק העתקים כלל כאמור גם תיעוד מחקר
מחקר, הוא מחקר תחומים שונים בנוסף על הארכיאולוגיה והארכיאולוגיה. הסיבה העיקרית לכך הייתה פשוט הסקרנות שלנו, הרצון לגעת וללמוד כל מה שהשטח מזמן לנו. זה כמובן אפשר לשמור על מתח והתלהבות גם באזורים שנודלים במערות. כך למשל מפינו התפוצה והמגוון של עצים בודדים, במצוקים שאף הם מסתגר, פליטים במצוק, הייתים פליטי תרבות, מחפשים מיקרו-אקלים ייחודי. כן, כאן אחד הסקרים עם אבי שמידה את עוד העצים. כמו כן תיעדנו ודיווחנו את הצפיות בעלי חיים, כימונים והטלפים. הממצאים הזיאולוגיים והבוטניים מהמערות עצמם נספו בשיטתיות ועברו לחוקרים השונים, תוך דגש על משמעותם הארכיאולוגית ההיסטורית, וכן הייתי חלק ממחקר נרחב על הסביבה הקדומה. הצייד שלנו מחוץ למערות כלל גם תיעוד ומחקר אתרים ארכיאולוגיים שונים באזור המצור, אתרים פתוחים, מלכודות נמרים שזרועים בראש המצור ובתוכו ממש, וכמובן מיפוי ומחקר הדרכים למעלות במרחב שהיו בסיס לשחזור גיאוגרפי היסטורי שהיה במוקד מחקרי. חלק מהמודל מהמערות שבהם נמצאו שרידים ארכיאולוגיים משמעותיים, ערכנו חפירות מסודרות למקרים אלו, גייסו בקלות סטודנטים ומתנדבים, כזולים בתי ספר שדה ועוד. הציוד נלקח מכל עבר בשיטת הציידים לקטים המאפיינית של המלחם, והמבצע החל, כאן ככה כמה מהתמונות, באמת מערת הרישה יישוב עם תעודות, מטבעות כלי נשק, ימים בר כוכבא, נערות הרומח, מילוי הראשון של מטבעות בסקר שלנו, כלי נשק שוב, התלהבות גדולה של אופניים, מערת המורינגה, במדינת עין גדי, פורה, תקופה פרסית, מערת החרסים. עד כאן, רגע, אני מוכר את זה, עוד רגע, קמים כבר ליום חפירות חדש. תודה לכולכם, תודה לדורות של ילדים מלחם שהמשיכו בלי ספק לשאת בעול, לגלות ולהתאהב, ולעמוס שהמשיך להוביל בדרכו. תודה.